קוראים נפלא, וב, מעט, ריקי זקן. לבב עם קמץ, קוראים ו. לבב עם פתח, קוראים ו. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, ו. לבב עם צרה, קוראים ו. לבב עם סגול, קוראים ו. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, ו. לבב עם חולם מלא, קוראים ו. לבב עם חולם חסר, קוראים ו. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, ו. לבב עם שורוק, קוראים וו. לבב עם קובוץ, קוראים וו. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, וו. לבב עם חיריק, קוראים וי. וב, קוראים בכל הצלילים, לקרוא וב, כולם יכולים. קוראים נפלא, זין, מעט, ריקי זקן. לזין עם קמץ, קוראים זה. לזין עם פתח, קוראים זה. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, זה. לזין עם צרה, קוראים זה. לזין עם סגול, קוראים זה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, זה. לזין עם חולם מלא, קוראים זו. לזין עם חולם חסר, קוראים זו. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, זו. לזין עם שורוק, קוראים זו. לזין עם קובוץ, קוראים זו. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, זו. לזין עם חיריק, קוראים זי. זין קוראים בכל הצלילים, לקרוא זין כולם יכולים. קוראים נפלא, חטא, מעט, ריקי זקן. לחטא עם קמץ, קוראים ח. לחטא עם פתח, קוראים ח. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, ח. לחטא עם צרה, קוראים ח. לחטא עם סגול, קוראים ח. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, ח. לחטא עם חולם מלא,
קוראים חו. לחטא, עם חולם חסר, קוראים חו. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, חו. לחטא עם שורוק, קוראים חו. לחטא עם קובוץ, קוראים חו. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, חו. לחטא עם חיריק, קוראים חי. חטא, קוראים בכל הצלילים, לקרוא חטא, כולם יכולים. קוראים נפלא, תת, מעט, ריקי זקן. לתת עם קמץ, קוראים תא. לתת עם פתח, קוראים תא. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, תא. לתת עם צרה, קוראים תא. לתת עם סגול, קוראים תה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, תה. לתת עם חולם מלא, קוראים תו. לתת עם חולם חסר, קוראים תו. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראי אותו הדבר, טוב. לתת עם שורוק, קוראים טו. לתת עם קובוץ, קוראים טו. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, טו. לתת עם חיריק, קוראים תי. תת, קוראים בכל הצלילים, לקרוא תת, כולם יכולים. קוראים נפלא, יוד, מעט, ריקי זקן. ליוד עם קמץ, קוראים יא. ליוד עם פתח, קוראים יא. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, יא. ליוד עם צרה, קוראים יה. ליוד עם סגול, קוראים יה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, יה. ליוד עם חולם מלא, קוראים יו. ליוד עם חולם חסר, קוראים יו. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, יו. ליוד עם שורוק, קוראים יו. ליוד עם קובוץ, קוראים יו. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, יו. ליוד עם חיריק, קוראים אי. יוד, קוראים בכל הצלילים, לקרוא יוד, כולם יכולים.